זה סוג האנשים שאתה מדבר עליהם, זה אנשים שלא מעניין אותם אם יש אמת, גם אם היא אמת, גם אם ירד הקדוש ברוך הוא שוב פעם, אם יתגלה, הם לא מעוניינים בו. למה? זה מפריע להם לחיות איך שהם רוצים. לא מעניין אותם האמת, הם לא מסתפקים, הם לא רוצים. כופרים, כופרים. כל מה שתגיד להם הם לא מעוניינים. ואתה יודע למה הם כאלה? כי הם בעלי גאווה. בעלי גאווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני והוא לא יכולים לדור במחיצה אחת. וכי הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה לדור עם מישהו, אז מה אם הוא בעל גאווה? הוא לא יכול לדור, הוא אומר לא. הוא לא יכול לדור איתי. אני והוא לא יכול לדור. הבעל גאווה כזה שלא יכול. מה לך יותר מרובעם בן נבט, שהיה צדיק גדול בתחילתו, והוכיח את שלמה המלך, אמר לו, אביך פרץ פרצות בחומה, שיכנסו בקלות עולי רגלים לירושלים, ואתה מסתם אותם בשביל בת פרעו, לוקח מיסים בשביל לתת לבת פרעו, הוכיח אותו הוכחה, וזכה למלוכה, למלוך על ישראל. אבל אחר כך, הוא ידע שיש הלכה, שאין ישיבה, אלא לזרע בית דוד בעזרה. אז המלך שישב, מזרע בית דוד ישב, והוא מלך ישראל יצטרך לעמוד לידו. ואז מה יחשבו כולם? זה המלך היושב, וזה שעומד, זה העבד. העמיד עגלים, עגלים, כמו העגל במדבר, באמצע הדרך, בשביל שיעברו ישראל, ואומר להם, אלה אלוהיך ישראל, שלא יעלו לרגל ירושלים, שלא יצטרך לעמוד ליד המלך ויראה כעבד שלו. והחטיא את ישראל כולם. אתה שומע דבר כזה? חודשים מספר לפני כן, הוא הוכיח בקנאות אמיתית את שלמה המלך. חודשים לאחר מכן, מהגאווה שלו, הוא החטיא את כל ישראל לעבוד עבודה זרה. בא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ירובעם, חזור בך, אני ואתה ובן ישי נלך בגן עדן. אני ואתה ובן ישי, זה דוד המלך, נלך בגן עדן. שואל אותו ירובעם בן נבט, מי בראש? שומע מה הוא שואל? מי בראש? מה הוא אמר לו? אני, אז אני בראש. ואתה, אתה השני. ודוד אחר כך, מי בראש? לא הסכים. אתה מאמין דבר כזה? אדם שנאמר עליו גדול בישראל, שכולם היו לידו כאזובי קיר. גאווה. אתה רואה אנשים אקדמיים, אינטליגנטים, שלומדים באוניברסיטאות? לא תמצא אותם באולמות כאלה הרבה. למה? הגאווה. אנחנו נלך לשמוע דברי תורה? איזה תואר אקדמי יש לו? אתה מבין איך זה מתחיל? מי הוא שיבוא ויגיד? מי יכול לדבר איתנו? זה מה שדוחה אותם, אתה מבין, מארץ חיים. אז יש סוג כאלה שאין מה לעשות איתם. הם הבעיה, לא אנחנו. לא שההסברים שלנו לא טובים. הם לא מעוניים לקבל. הם מוכנים להאמין שהם נוצרו מקופים. הם מוכנים להאמין שהם באו מפיצוצים. הם מוכנים להגיד שהם חיידקים, שהם וירוסים, שהם הכל. אבל להגיד שהם בני האדם שנבראו מבורא עולם, זה הם לא מוכנים. למה? זה מחייב תפילים וציצית, והוא ייראה כמו דתי חרדי. הוא לא יכול לסבול את זה. הוא מקבל אגזמה. הוא לא יכול, לא יכול. הבנת? זה הבעיה. אז לכן לא... זה הנס הזה טוב לאנשים שמבינים. אבל מי שסתום להם פה בגלל הגאווה לא מבין. נפתח אותם איכשהו. נפתח אותם? איך פותחים אותם? לא יודע איך פותחים אותם, זה אני משאיר לך. אני אגיד לך. יוסי שריד קיבל התקפת לב, לא התעורר. שולי קיבלה תקפת לב, לא התעוררה. אמנון רובינשטיין כבר הודיעו שהוא מת, לא התעורר. כל אלה חבל על הזמן. אפילו הקדוש ברוך הוא כבר נותן להם סימנים, שום דבר. היה אחד שזכרתי אותו באחת הקלטות,
מירושלים, אתם זוכרים אותו? ממרץ. איך? כן, ארנני קוטיאלי. תרמו לו החרדים כסף לניתוח בחוץ לארץ. החרדים תרמו לו, סידרו לו בית חולים והכל. שאלו אותו ברעיון לפני שהוא יוצא, בזכות מה שהחרדים עזרו לך והכל, ואם תתרפא הכל אתה תחזור, זה שום דבר. לגבי אין אלוקים בכל מצב. אתה שומע? והוא מת. נו, זה כמו חיאל בית האלי, לצערנו הרב, יש כאלה שהם לא יזוזו ממצבם. ובפרט זה קשה מאוד אם הם כבר הגיעו למדרגה של מחתי הרבים. תאר לך יוסי שריד, היה מחתי הרבים, שר החינוך. רצה להכניס את מחמוד דרוויש, להכניס את אבין תרבות אחרת, יהדות פחות, גויים יותר. מחתי הרבים. מה אתה חושב שיהיה לו זכות לחזור בתשובה כל כך? לא פשוט. בוא נעזור לאלה שרוצים לעזר קודם, ומה שישאר נשתדל. לא ילך, מה נעשה?